האמירה כי עמדותיהן של נשים ביחס למלחמה אינן בעלות ערך בחברה הישראלית, כבר לא מפילה אף אחת מאיתנו מהכיסא. על כן, בהתארגנות של נשים למאבק משותף נגד המלחמה, קוראות נשים לא רק להפסקת המלחמה בלבנון ובשטחים הכבושים, אלא להפסקת השתקת קולן של נשים בכל הקשור לזירה המדינית והצבאית. אלפי נשים וגברים צעדו ברחובות תל אביב במחאה מאורגנת על ידי ארגוני נשים ונושאת את הכותרת נשים נגד המלחמה. שמה אתם נותנים להם במה? אני מהצפון, אני ברחתי מהצפון, מה הם דורכים? נשים אינן מרוויחות דבר במלחמה, אבל ישנם גברים שכן. בעוד גברים הם שמנהלים את המלחמות, נשים מסרבות להיות אויבות, כובשות או מגויסות לעולם משמעויות של הגמוניה גברית, קפיטליסטית ודורסנית. אותה הגמוניה גברית של בעלי הון, תאגידים ופוליטיקאים עושי דברם, הנפגשת מדי שנה בוועידת העסקים, היא זו שמקדמת בימים אלו את המלחמה. ישנו חיבור ישיר בין האינטרס של אלו לקדם הפרטה ומדיניות נאו-ליברלית, כוחנית ודורסנית, המייצרת דיכוי והרחבת פערים חברתיים, לבין מדיניות מלחמתית ותוקפנית שאינה יודעת ריסון. ממשלה שנבחרה להעלות את שכר המינימום לשכר הוגן, בחרה לשלם שכר הולם לשכננו. המלחמה עולה לנו עשרות מיליארדי שקלים, אך טרם שמענו ממנהיג כלשהו כי הוא מוכן להשקיע סכום דומה בפתרון לאבטלה, לעוני, לבריאות, לגמלאים, לחינוך, לאלימות נגד נשים או לעשיית שלום. לפני תחילת ההפגנה, קיוותה עדשת המצלמה לתפוס כמה יונים לבנות. אולם כמו במעשה מחווה המוקדש לכל הנשים שהפגינו כאן בלבוש שחור, לבשה גם יונת השלום התל אביבית שחורים. גם הן יודעות כי המאוף אל עבר השלום ארוך, מטלטל ומייגע. בינתיים הן מחכות כאן בכיכר רבין למשלוח עלי הזית שמתעכב קרוב לוודאי באחד ממחסומי צהל בשטחים.